ליואב וגלית מהחדשות, זה שאתם מביאים את את הגונזילה הזאת שתתלונן על חברת חשמל. אני לא יודע מה חברת חשמל אשמה שהיה לכם סופה. גם אנחנו פה באמריקה קועים בלי חשמל, לא מתלוננים, ואצלנו יש הפרטה. הנה, לנו יש הפרטה, ויש לכם מעל 6 מיליון איש קועים בלי חשמל. אז מה? תראו, תסתכלו, תראו מה קורה. הנה, הכל קרח. אנחנו יכולים להגיד משהו? לא מתלוננים. אמרו לא לנסוע, אל תסעו. אמרו להכין אוכל, לכו תקנו אוכל. מה אתם מתלוננים? חברת חשמל, היא אשמה, יש פקיד, מרוויח 15,000 שקל. וואלק, what the fuck, מה קשור? פקיד חברת חשמל מרוויח 15,000 שקל לסופה שקיבלתם. מה הוא השם? אני רוצה להבין, תסתכלי, אנחנו. כולנו פה שלג, אללה, קופעים מקור, לא מדברים. מה זה קשור לחברת חשמל? מה הם אשים? עשו את המקסימום להציל אנשים. צהל עזר, המשטרה עזרה. ומכל האנשים בעולם הבאתם את הדבא הזאת שתגיד לכם? חברת חשמל, יש פקידו שמרוויח 15, קוסם, מי בכלל? מה זה קשור לחברת חשמל? תסתכלו מה קורה פה, תסתכלו, אתם באים, בוכים עלינו, מה? באמריקה, מה באמריקה? הנה באמריקה. יש פה אנשים שעל הפנים, על הפנים. תראו את הגובה של הקרח, הכל קרח. איפה שלא תלכו, קרח. קרח, קרח, תסתכלו מה זה. היא באה, מתלוננים, חברות חשמל אשמים. מה אשמים? הם הביאו את הסופה עליכם? אתם העיתונאים, רק תביאו ותראו את החרה. אף פעם לא תראו טוב, אף פעם לא תגידו מילה טובה, ועדת חקירה, מה היה, מה לא היה. תלכו לקיבלים, נמאסתם כבר. חבורה של לוזרים, כולכם. כולכם לוזרים, כל העיתונאים למיניהם לוזרים. מחפשים רק את הרע. חפשו קצת דברים טובים, רבא, קצת דברים טובים. יד פו יומד. מאסתי ממכם, ביי.